הפיגוע בירושלים וחשיפת המנהרה תופסים את ראש הממשלה נתניהו בביקור מדיני באירופה. הנה דברים שהוא אמר שם. Yesterday we uncovered again a tunnel. Since time immemorial, people have used tunnels to attack other people. That is not new. What is new is that Israel, amazingly, is developing the technology to find tunnels and to prevent the use of tunnels as a means of terror attacks. This is a culmination of tremendous technological innovation and in some cases tremendous courage by our people, and we will continue. ולראש הממשלה נלווה גם שליחנו, כתבנו המדיני על איראן טל, על איראן שלום. נתניהו כשעה מעל התכנון בלוז המקורי, פגישה מוצלחת אומר נתניהו בסיומה, למרות חילוקי הדעות בין שני המנהיגים, בעיקר סביב הסוגיה הפלסטינית והצהרת טראמפ מהשבוע שעבר. ובמהלך הפגישה הזו נתניהו מבקש מהנשיא מקרון לגנות בכל דרך את האלימות שמפגינים הפלסטינים נגד ישראל, בין היתר הפיגוע היום בירושלים וירי הטילים מעזה לכיוון ישראל בימים האחרונים. ולא בכדי בפתח ההצהרה המשותפת של שני המנהיגים האלה מקרון מגנה בקולו את הפעילות האלימה של הפלסטינים נגד ישראל. בסוגיה אחרת דווקא יש הסכמה בין שני המנהיגים, הנושא של התבססות איראן בשטח לבנון והכוונה האיראנית להקים שם מפעלי טילים שמן הסתם ישמשו גם לירי טילים ארוכי טווח אל ישראל בעתיד הנראה לעין. אומר נתניהו בצורה ברורה למקרו, אני לא אתן לדבר הזה לקרות ואנחנו נאבק בכוונה האיראנית להתבסס בלבנון ובסוריה, כאשר המטרה היא כמובן שהמסרים האלה גם יועברו למקבלי ההחלטות שם. בסוף הפגישה בארמון האליזה אנחנו משוחחים עם ראש הממשלה נתניהו, שבפעם הראשונה גם מתייחס לחקירות דוד ביטן. הוא אומר, אני מחבב מאוד את דוד ביטן, עומדת לו זכות החפות, וכשאני שואל אותו האם יש בכוונתו למנות יו"ר קואליציה אחר בימים הקרובים, הוא נמנע מלענות על השאלה הזאת. עד כאן אלירן טל, שליח ערוץ 20 לפריז.